שלום לכם. בהמשך לשיעורי הקודם על קווי מחויבות, הייתי רוצה להרחיב במקצת על הנושא. כפי שהסברתי בשיעורים קודמים, קווי מחויבות אלו הקווים האופקיים שנמצאים מתחת לזרת ומעל לקו הלב. אני מעדיף לקרוא להם קווי מחויבות ולא קווי ניסויים, בגלל שקווי מחויבות לא בהכרח יראו לי ניסויים. כפי שהסברנו בשיעורים קודמים, קווי המחויבות, ברגע שהקווים הללו הם חזקים וברורים, זה יראה לי על קשר חזק ויציב. במצב שיש לנו שני קווים אופקיים, קווי מחויבות אופקיים, שהם כמעט נושקים אחד בשני, נוגעים אחד בשני, הדבר יראה לי שאותו אדם שנמצא במערכת יחסים, כשהוא נמצא במערכת יחסים, ליבו ומחשבתו אינם נמצאים עם האדם שהוא נמצא איתו, או משום שהוא היה רוצה לשנות משהו באדם שהוא נמצא איתו במערכת יחסים, או משום שהוא חושב על אדם אחר, שליבו ומחשבתו עם אדם אחר לגמרי, למשל אקס. הדבר כמובן יכול להביא לפירוד, בגלל שאותו אדם שהוא נמצא איתו יבחין בכך. הרבה פעמים אדם כזה ימשוך אנשים שלא מתאימים לו, בגלל שליבו ומחשבתו עדיין עם האקס. הייתי רוצה לדבר על קו מחויבות נוסף, במצב שקו המחויבות עולה כלפי מעלה. קו מחויבות שעולה כלפי מעלה יראה לי על אדם שרוצה ליהנות מכל העולמות, גם ליהנות מחייו וגם להיות במערכת יחסים. למשל, הוא יכול להגיד לבחורה, תשארי בדירה שלך, אני אשאר בדירה שלי, ונהיה במערכת יחסים שלמה, או אני רוצה להיות כל הזמן מהחברים שלי. זה לא עובד ככה. הקשר זה מחויבות טוטלית, והוא פשוט צריך לתת את כולך לתוך הקשר, ולא פשוט ליהנות מכל העולמות. שני המצבים הללו הם מצבים שבאמת בסופו של דבר יכולים לגרום לפירוד ולגירושין, חס ושלום. בקווים, בחו היד, כמו שהסברתי בשיעורים קודמים, הכל ניתן בשינוי. למשל, כמו שהסברתי במקרה הראשון, ששני קווים אחד נושקים השני, אותו אדם שנמצא במערכת יחסים צריך להסתכל ולראות את המעלות של האדם שנמצא איתו, ולשכוח מהאקס ולהמשיך בחייו. ובמצב כזה שהוא כן יכול, שהוא ישנה את מחשבתו, הקווים שבידו גם ישתנו, וכך באמת יוכל ליהנות מחייו וליהנות מהקשר שהוא נמצא איתו כעת. טוב, מקווה מאוד שנהנתם מהשיעור שלי, ונשתמע בשיעור הבא.